קפטן, מה איתך? איפה אתה היום? וואלה, אחי, עדיין פה בירושלים. על מה שעשית בשביל בית"ר ירושלים, מגיע לך תודה ענקית. תודה רבה, אחי, אבל מה כבר עשיתי? מה כבר עשית? או מה עשית? אופיר קריאף, שבא מהנוער של בית"ר. האמת שאני לא כל כך יודע איך להתחיל ולסכם את הדבר שבשבילו נולדתי. איך מדברים על זה בלשון עבר, ואיך אפשר בכלל להיפרד מהבית. כדור מצוין לקריאף! אני רק רוצה להגיד תודה. על רגעים שלא אשכח, על זה שהחלום והתחביב שלי הפך למציאות. ומעבר להכל, שהצלחתי לגרום במשפחה שלי, רגעים שמחים שהם צורכים מאושר שלא חושב שהייתי מצליח בלי הכדור. אחד הרגעים המרגשים והמשמחים ביותר בקריירה שלי היה באליפות אירופה, עם נבחרת ישראל נגד נבחרת אנגליה, שבו כבשתי את שער הניצחון. וזה ה3-2 ומקבל אותו קריאף! בדרך זכיתי בתואר הראשון שלי במכבי חיפה, והרגשתי עוצמות מיוחדות במועדון המפואר הזה. קריאף! אופיר קריאף, מאבק עם קריאף. משם הצפנתי לתקופה בקריית שמונה עם רגעים יפים. כדור מקפץ מעליו, וזה הראשון של קריית שמונה! אבל שוב, הלב לא שלם, משהו חסר. גם באשדוד ניסיתי לשכנע את עצמי שאולי זה יעבור ואתרגל למשהו אחר. אבל איך אשתי אמרה לי שהלב שלך לא שלם, כלום לא שווה. והלב שלי הוא רק עם המנורה על החזה. נולדתי צהוב שחור ויסיים כצהוב שחור. לא משנה מה עברתי ומה חוויתי עם המועדון, תמיד עמדתי עם הראש למעלה והתגאיתי בסמל. כשזכיתי להניף את הגביע כקפטן של הקבוצה, הבנתי שהחלום שלי שם סופית. שהחיינו וקיימנו והגיענו לזמן הזה. כילד חלמתי להשאיר חותמת שלא יהיה משהו רגיש שיחלוף. שזה הבית שלי, זה החיים שלי. ועכשיו הגשמתי את החלום שלי, לקחת תואר עם הקבוצה הזאת, ומה שיותר מרגש מזה. תודה להורים שלי ולאחים שלי על תמיכה ואהבה אינסופית שליוו אותי בכל מגרש ובכל מזג האוויר. וואו, מה שעברנו ביחד. לאשתי היקרה, שספגה כל הפסד, כל תקופה, בסבלנות בלתי מוסברת, ושקט שנתן לי את הכוח להמשיך, גם שחשבתי לוותר. ואני אוהב אותך. היו רגעים לא פשוטים, והיו רגעים עצובים, אבל כל אוהד שראה אותי, ידע שנתתי את כל מה שיש לי. לחימה ומחויבות אינסופית. אופיר קריאף מתנהל כמו שהוא מתנהל במרכז המגרש, והתוצאה... רגל שמאל שלו, הכדור נכנס! איזה גולסו של קריאף! תודה על הזכות לשחק למענכם, ותודה שהייתם שם עבורי, לא משנה מה. לא אשכח אתכם לעולם, כמו שהתחלתי כילד ביציאה, אני חוזר אליכם היום. אוהב אתכם ושלכם לנצח, כי רק איתכם הלב שלי שלם. שלכם, קריאף. וזהו בגדול. מה זהו? זהו אחי, מספיק. הגיע הזמן לפרוש. חצי חיוך, חצי חי, איך היום אנחנו נפרדים?